אוקיי, אבל יש לך צניקה, דברים כזה. הוא כתב לך שזה חייב להיות דומיין ממבר? זה מה שפתר לי את זה בבית. הוא לא אומר לך מה הבעיה. פשוט אומר לך אתה לא יכול. לא, הוא אומר יש לך לך שאתה את חייב להיות sign in to the edge. אתה צריך לעשות sign in to the edge עם המייקרוסופט לא, אקאונט. הוא לא נכנס בכלל. לא נכנס לאססמנט בכלל. תבדוק את זה עוד פעם, לא נשמע לי הגיוני. יכול להיות שהם הקשיחו משהו, כן? יכול להיות שהם הגדירו conditional access. יכול להיות שהגדירו conditional access. אני לא פוסל. קונדישנל, זה המילה שחיפשתי. כן, תראה, אני בכלל לא אישה ז'ור ואני זכרתי את זה. מכל הבחינות של האייזי. אז יכול להיות שהם הגדירו conditional access שלא היה לפני זה, ולכן לי זה בעבר היה עובד. אבל, ויכול להיות שהם מצאו דרך, אתה יודע, שאנשים לא ישנו את הדייט. כשאני נכנס, אז הוא לוקח את הילוגים. אבל שעשית דייט, עשית רק שינוי של תאריך או גם של שעה? גם של שעה, לקחתי עוד שעתיים קדימה. קוסומו! אני לא מאמין. מה, מה? לא. בור בתוך הכביש, וכל היום אני מתחמק מבורות. וזה היה וואחד בום, שמעת אותו? כן, כן, שמעו אותו היטב. יואו, מקווה שלא דפק לי את הג'אנט. לא יאמן. מה אמרנו? איפה היינו? בקונדישנל אקסס. כן, אני יכול להגיד לך, אבל זה כמו שלח אותי ליום לימודים ארוך. היה מה ליום לימודים ארוך. אבל לא נורא, זה רק מחדד כל מיני פינות שפחות הכרתי. בסדר. אבל תגוון, אתה יודע, אתה לא מתאבד רק על זה. אתה רואה, אתה לומד שעה, שעתיים, תחנת, לא הולך, עובר הלאה. זה היופי. זה תקופה שאתה, מפה מתחילה להיות העבודה של לג'נגל, גדי. זה כבר לא מנטרה